כולנו נחשפנו לשבר הגדול שפקד את משפחתו של ארי נשר, זכרו לברכה, שנהרג בתאונת הפגע וברח בתל אביב, אבל כמעט מדי יום יש עוד ועוד ישראלים שנוספים למעגל השכול הזה של תאונות הדרכים. הורים, בני זוג או ילדים שנשארים להתמודד עם הכאב והאובדן. לאורך השנים הטיפול במשפחות היה חלקי ומועט, אבל בשנה האחרונה הקים משרד הרווחה 8 מרכזים ברחבי הארץ שמסייעים למשפחות ההרוגים להמשיך קדימה. הכתבה של רעות ברזילי ויוסי מזרחי. כל פעם שככה היינו נותנים נשיקה בבוקר, ולפעמים הוא נותן לי נשיקה כזו קטנה, הייתי אומרת לו סליחה, ואם לא תחזור. רוכב אופנוע נהרג הבוקר בתאונה שבה הייתה מעורבת מסעית סמוך ליישוב בני עיש, צוותי רפואה שהגיעו למקום קבעו את מותו. לפני 3 חודשים דוקטור אופיר היקרי סימון יצא מהבית בדרך לעבודתו בבית החולים ולא חזר. מאחור נשארה אשתו דנה עם 4 ילדים קטנים. כל הזמן הייתי אומרת לאופיר, אם קורה לך משהו ואתה משאיר אותי עם 4 לבד, אני... למה אתה לא יצוקה? לא, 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 לא. את עוזרת לי, מה זאת אומרת? את סיכו לה. אורי לא בכתה הרבה זמן, אני שמחה שיבוכה. נסעתי איתם ברכב וגבע אמר לי, אמא, מה יקרה אם את תמותי? אני נורא מפחד שגם את תמותי. ופתאום ירד לי הסימון שהם עוברים דברים. היה לי פגישה עם המנהל של השירות הפסיכולוגי, והוא אמר לי שלצערו הם יוצאים לחופשה. ולא כדאי להתחיל טיפול פסיכולוגי, כי הם יוצאים לחופשה, ואז זה בעצם ייפסק. דנה קיבלה את החופשה כעובדה מוגמרת, עד שחברתה נזכרה שלאחרונה קם מרכז סיוע שנועד לתמוך בדיוק במצבים שכאלו. מאז רויטל מעמותת בשביל החיים הפכה להיות חלק מהמשפחה. יבוא ויתיישב פה בספה, זה יהיה רגיל, לא נרגיש את זה אפילו. זה פשוט עוד לא נתפס. זה עוד מוזר. אני מאמינה שהוא בשמיים, ולפעמים הוא יורד עלינו, מחבק אותנו, מנשק אותנו, דואג לנו. מה הגישה את זה? אז למה הוא לא דואג לי, למה הוא לא עוזר לי לעשות קניות, לסחוב אותה באוטו, למה? דברו איתו. כי הנה, זה רק בלב. זה בלב. זה לגמרי בלב. תמיד תהיי עם יד על הדופק, כל הזמן, מה נכון לכם? תמיד תשאלי אותם. זה בדיוק העניין, שאין פה נכון או לא נכון. זה מה שנכון להם באותו רגע, מה שנכון לך באותו רגע, זה מה שצריך לעשות. נעבור קצת על הליינאפ של האירוע. ברגע שיהיה רשימות המוזמנים, אז נדע כמה משפחות, ונורא חשוב לנו שבמרכזים אתם תעודדו את המשפחות להגיע לטקס. נורא חשוב לנו. נציגי העמותות ומשרד הרווחה החלו בהכנות ליום הזיכרון לנפגעי תאונות הדרכים שיתקיים בחודש הבא. טקס שמספר המשתתפים בו רק עולה משנה לשנה. זה מתן פומביות לכאב של המשפחות. אנחנו רואים בחדשות, אנחנו רואים את התאונה אולי ביום עצמו, אבל את הכאב של האחרי בדרך כלל לא רואים. לתת סממנים קצת ממלכתיים, שאנחנו כחברה רואים את הכאב של המשפחות, מכירים בו ואומרים, זה קיים. הכאב תמיד היה קיים, אבל עד שנת 2002 המדינה לא הכירה בו. וגם אז, אחרי חקיקת חוק סיוע לבני משפחה, לא נעשה הרבה מעבר לטיפולים קבוצתיים. לעתים רחוקות. שכול האזרחי כנושא הוא מודחק לפינה מאוד שכוחה. בשנת 2009 הטיפול עבר לידי נציגי הרווחה ברשויות המקומיות, אבל שם לא תמיד היה איש מקצוע מתחום השכול, וברשויות החלשות כמעט ולא הציעו טיפול. בשנה שעברה הקימו ממן משרד העבודה והרווחה 8 מרכזי סיוע ברחבי הארץ שיופעלו בידי שתי עמותות. אלו ייתנו מענה מהיר, רגיש וללא תמורה למשפחות של נפגעי תאונות הדרכים
וגם של קורבנות רצח או מתאבדים. הבנו שאנחנו צריכים להיות שם כבר בשבועות הראשונים של האובדן. אמנם הם בשלבי הלם ובלבול וכאב מאוד מאוד גדול, אבל אנחנו צריכים להיות כבר שם. מודל כזה לא קיים באף מדינה בעולם כמעט. המודל הזה שהמדינה לוקחת אחריות מלאה. 17 בדצמבר 2017, תאריך כל כך יפה. ביום הזה, בשנייה אחת, נעצרו חיינו. חנוכה, 3 בבוקר, נתיב, תאונה, אופניים, והסוף, הסוף אמר שממנו התחילה מציאות אחרת. מאיה, אחותו של נתיב, הצטרפה השנה לצערה למעגל השכול ותיסה דברים בטקס. במקרה שלה, נציגת מרכז הסיוע פנתה אל המשפחה והציעה תמיכה עוד בבית החולים, כשנתיב נאבק על חייו. יש משהו מאוד מחבק שפונים אליך, כי כשאתה במצב הזה, אז אתה לא חושב על המקום הזה של ההתמודדות, ואתה לא חושב על לחלוק את זה עם מישהו אחר, זה שלך. וכשמישהו מגיע ומחבק אותך, אז זה עוזר לך. את אחת המשתתפות בישיבה, רויטל, כבר פגשנו בביקור בית אצל דנה וארבעת ילדיה. כאן היא על תקן של מנהלת אחד ממרכזי הסיוע, אבל לא רק. ישבתי מול מסך הטלוויזיה, ראיתי תאונה באשקלון, תאונה קטלנית באשקלון. שמעתי עכשיו לצערנו על תאונה דרכים קטלנית לפני זמן קצר באשקלון, 3 הרוגים. הייתי אז צוות הודעות בקצין העיר, והייתי גם שימשתי בצוות ההודעות הרשותי. התארגנתי ליציאה, היה לי ברור שמתקשרים אליי כדי לצאת, והטלפון שקיבלתי היה טלפון מסוג אחר. שיחת הטלפון הזו הרבבה ברגע אחד את כל חייה המקצועיים והאישיים. רויטל התבשרה כי בתאונת הדרכים נהרגו אמה, אחותה ודודתה. יש איזושהי תחושת חסינות שהיא לא מבוססת. כשאתה מודיע שזה לא יפגע בך. מספרת למשפחות? את הניסיון האישי? אם שואלים, כן. אם כן. לא שואלים? לא. זה נורא יכול לבלבל את הצד השני. רגע, מה אני אמור לעשות עם זה עכשיו? אני אמור לעזור לה, אני אמור לנחם אותה, ואני לא רוצה להיות במקום הזה, כי כשאני נמצאת מול המשפחות, אני רוצה להיות שם בשבילם, ב-100%. והייתה מישהו שאמרה לי, אני קמה כל בוקר ואני רוצה למות. ואמרתי, אני מבינה אותך. היא אמרה, את לא יכולה להגיד את זה, אם את לא היית שם, את היית שם? אני אומרת, כן. ايه خبر بينه شو لما والله ما عرفت ايش اسوي انا مرات عصبي هاي المره سكرت معي عرفت ايش بتصرف لا مده فتره طويله يعني ما عرفت ايش ببيت של משפחת גריפת קמת מכל פינה מציצה תמונתו של הבן הקטן אחמד בן ה8 בשנה שעברה פרץ ויכוח בתוך החמולה שקשור לבחירות המקומיות אחד התושבים כעס ודהר עם רכבו הישר לתוך חבורת אנשים ואחמד נהרג במקום. בלב זה בלב. כשאתה בא יושב בלבד בלילה, אתה מרגיש שחסר. כשנכנס הוא חסר, לא יושב. כשאנחנו אוכלים הוא חסר, כשאנחנו שותים הוא חסר, כשאנחנו יוצאים הוא חסר. בכל דבר הוא חסר. מרכזי הסיוע החלו לטפל בשנה האחרונה גם במשפחות של קורבנות רצח. תמיכה כלכלית, ליווי משפטי ובעיקר טיפול נפשי לבני המשפחה. בתחילה העריכו כי במגזר הערבי לא רבים ירצו לקבל את הסיוע מתוך בושה או חשש להתפס כחלשים. אנחנו מנגישים את השירות, מביאים את המטבל לתוך הבית, מתאימים את הסוג של הטיפול לבני המשפחה. זה מאפשר יותר קבלה לטיפול. וזה יכול להיות אחד האופי של התרבות שלנו, כשהם אומרים, אומרת להם, אני באה, אז אומרים, אהלן וסהלן. הסיוע הוא עשה עבודה. בשביל האישה והילדים ולנו היה טוב בשביל הדיבור לצאת, אתה שומע פה יש אסון, פה יש אסון, מוריד קצת מהלחץ, אבל זה לא נותן לך לשכוח את הבן. את יודעת שאלה שלך היה צריך להיות עכשיו בן 20. ומה שלי הכי כואב זה כל מה שהוא לא הספיק. הראל, בנה של הזמרת הילה איתן, היה בן 19 רגע לפני הגיוס לצבא. לפני כשנה הוא יצא לעבודה רכוב על אופניים חשמליים, ואז אוטובוס פגע בו.
מרכז הסיוע ועיריית רמת גן חיברו את הילה עם אתי המטפלת, ומאז היא כאן. זה המקום שאני יכולה לבוא אליו, חוץ מבבית, בקרית, במיטה, ולפקוט, ולשפוך, ולהגיד את כל הדברים הכי קשים והכי נוראים שאני מרגישה, שאני חושבת שעוברים עליי. להילה היה ברור מיד כי האסון אובדן הבן גורר איתו גם את אובדן המקצוע שלה. כבר בלוויה, במהלך ההספד, היא נפרדה מהזמרה. תפסתי את המיקרופון ואני אמרתי ש... אני לא יכולה להחזיק יותר מיקרופון. כי מה? כי לעמוד על במה ולשיר ולשמח אנשים, שזה מה שאני עושה, זה בדיוק המצב ההפוך למצב הרגשי שאני נמצאת בו. איך אני יכולה לשיר כש... כשאין לי ילד? הכאב יעזוב, הראל יחזור. הכאב לא יעזוב, הוא יהיה בכל מקרה. התפיסה החברתית אומרת או להיצמד לכאב ולסבול כל החיים, כי אוי ובוי, אישה רע ואיך זה יכול להיות, או הצד השני שאומר, תמשיכי הלאה, תמשיכי הלאה. והעבודה שלי לעזור להפריד בין הכאב לזיכרון, וככה לאט לאט אנחנו יכולים פחות לכאוב ולזכור, להמשיך לזכור, אבל לזכור אותו עם שירה, עם חיים, עם התמודדות. במשך חודשים הילה התרחקה מהמיקרופון, מהקהל, ביטלה את מרבית ההופעות, ורק עם התקדמות הטיפול ניסתה לחזור ולמצוא את קולה הפנימי. מי שהוא הולך תמיד איתי. באמת השבוע יצאתי מהמופע ואמרתי, יואו, איזה מזל שחזרת לשיר. שחזרתי לזה. על נושר לו על גג ביתי, אני יודעת, אני שומעת, מי שהוא הולך תמיד איתי.